מה קורה? בבקשה, לא לשים לב לכל הקופסאות, כל מה שקורה שם ברקע. אנחנו עוזרים את הבית, אין מה לעשות, ככה זה בחיים האמיתיים, והעוז שלי זה חלק מהחיים האמיתיים, אז אם יהיו כל מיני רקעים מוזרים בחודשיים, שלושה הקרובים, אין מה לעשות, אלה החיים. לאחרונה קיבלתי לא מעט מוצרים, וחשבתי שאני אעשה סרטון כזה old school קצת. פעם הייתי עושה מלא סרטוני רושם ראשוני, שהם סרטונים שאני בעצם מנסה מוצר בפעם הראשונה ונותנת חוות דעת על הדרך, ככה אתם יכולים גם לראות איך אני מתרשמת לראשונה, ואחר כך נותנת איזשהו סקירה על איך זה הרזיק מעמד במהלך היום, איך זה היה נראה. אז חשבתי שהיום אני אצלם סרטון כזה, כי אחד, אני צריכה להיות עם איפור מלא היום, כי אני הולכת לאירוע בערב והולכים לצלם אותי שם, אז אני צריכה איפור מלא. שתיים, יש לי יום עמוס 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 בדברים, ויום מאוד מאוד ארוך, אז היום ממש טוב שאני יכולה לבדוק מוצרים. עכשיו, מה שאתם לא יודעים זה שאני לוקחת סיכון מאוד מאוד גדול, כי אם אני מגיעה לסוף היום לאירוע החשוב בערב ונראית לא טוב, אז זה לא טוב, אז אני לוקחת סיכונים פה בשבילכם, אבל אז אני מקווה שאתם מעריכים את זה. כמובן שעל הדרך זה גם סוג של מדריך, כי אתם תראו איך יצרתי את הלוק הזה, שאני גם אגב מאוד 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 אוהבת. אז אם אתם רוצים לראות איך עשיתי את הלוק הזה, עם איזה מוצרים אני השתמשתי ואיך הם החזיקו מעמד במהלך היום, פשוט תמשיכו לצפות. אז לפני שנתחיל, אני חייבת רק לדבר על הדבר שקורה לי כאן בצוואר, כי כבר ראיתי תגובות שאנשים רשמו לי, יש לך אודם על הצוואר, התלכלכת, יש לך קטשופ, מה יש לך בצוואר? כל הזמן שואלים אותי. בקיצור, יש לי מין סוג של פריחה כזו שחוזרת על עצמה, תמיד באותו מקום, כשאני לא עושה כלום זה פשוט נעלם מעצמו, אז אנחנו פשוט מחכים שזה ייעלם מעצמו. אני הולכת לנסות את הבובי בראון ויטמין אנריצ'ד פייס בייס, זה עם חמת שיע וויטמין C ו-E, ככה זה נראה מחוץ לקופסה, ואם אתם מכירים את אדם, הוא מדי פעם מופיע כזה בסרטונים שלי וכאלה, או באינסטגרם, אז הוא חבר ממש ממש טוב שלי, והוא היחיד בערך שאני נותנת לאפר אותי, כי אני לא אוהבת שמאפרים אותי, והוא כל הזמן משתמש בקרם הזה עליי כשהוא מאפר אותי, והוא כל הזמן אומר לי, את חייבת לנסות, את חייבת לנסות, אז הנה, אדם זה בשבילך, אני מנסה. יש איזה ריח ממש ממש טוב לימוני כזה, מרקם מאוד מאוד נעים, שלא שמנוני מדי, ההפך, קצת ג'לי כזה אפילו. בגדול זה קרם שהרבה מאפרים אוהבים להתחיל איפור איתו, כי הוא משמש קצת כמו פריימר, ואני מרגישה את זה. כנראה שיש בזה סיליקונים. בואו נסתכל ברשימת המרכיבים. מוזר, דווקא אני לא רואה בזה סיליקונים. וחשוב לי להגיד שהיום בבוקר, לפני שישבתי לצלם, עשיתי את המסכה שלי של אוקסיטן, את ה-rebalancing, שהמלצתי על זה בחודש הקודם. אז אם יש גלו מטורף לאור שלי, כנראה שזה גם משפיע, וזה לא רק הקרם. המוצר השני שאדם כל הזמן משתמש עליי, זה ה-Illuminating Moisture Balm. זה פריימר של בובי בראון, ובעצם זה אילומינטור, הוא מאיר. אז אני הולכת לנסות את זה גם היום בפעם הראשונה. בגלל שאני צריכה שהאיפור שלי ממש יחזיק מעמד ואני עוד לא יודעת לגבי העמידות של הדבר הזה, אני הולכת לשים את זה על כל האזורים של הפנים שלי, נגיד האזורים האלה שהם שמנוניים, אני אשים את זה בעיקר איפה שבאמת שאני רוצה גלו. אז בואו נשים קצת מזה. לזה יש מרקם הרבה יותר קרמי, הם קוראים לזה בבובי בראון הסינדרלה. אני לא יודעת למה. קשה קצת לראות את האפקט של זה, כי גם הנחתי רגע על קרם לפני, אז אני אשים קצת על היד מאחורה ונשווה בין הידיים. רואים שזה מאיר כאילו ממש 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 עדין? המייקאפ, אני כל כך מתרגשת לנסות את המייקאפ הזה של וישי, זה הדרמל בלנד Active Foundation 16 Hours. הם טוענים שזה מייקאפ סופר עמיד עם כיסוי מאוד מאוד גבוה. אני ממש ממש מקווה שהגוון יתאים לי, כי אם לא זה יהיה ממש לא טוב. אז נשים על גב כף היד. יו, Oh my god, המרקם שלו נורא נורא עבה, מוסי כזה. אז אני אשתמש בביוטי בלנדר לחה נראה לי, כי נראה לי עם מברשת זה קצת יהיה יותר קשה. אוקיי, בוא נקווה. Oh my god, תראו זה כיסוי. יו, יש לזה כיסוי מטורף. כאילו בקושי נגעתי בפנים שלי, וואו, וואו. I am impressed, זה מרשים אותי ברמות. תקשיבו, בקושי כאילו עשיתי שלושה תפיחות ושלוש תפיחות ותראו. יואו, זה נראה טוב, זה כאילו עם כיסוי, זה עם כיסוי ממש ממש גבוה אבל עדיין נראה טוב.
אפשר לראות שהגוון לא בדיוק הגוון שלי, אבל זה מספיק קרוב שזה יכול לעבוד בהחלט. צריך גם ממש מעט חומר, כאילו יש לזה כיסוי כל כך גבוה והריכוז פיגמנט כל כך גבוה, שתראו, אני כאילו עושה טאפ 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 טאפ, וכאילו בום, כיסוי מלא. אז אני הייתי מגדירה את המייקאפ הזה מט טבעי, הוא בהחלט מט, הוא צריך פידור, אני חושבת שאחרי הפידור הוא יהיה מט לגמרי. אתם יודעים מה? כנראה שהוא קורן בגלל האילומינטור ששמתי מתחת. הייתי אומרת שהוא מט, כנראה שהוא מט, כי באזורים איפה שלא שמתי, הוא הרבה יותר מט, כאילו לא רואים את הברק כמו שרואים פה. אני הולכת בינתיים לשים קונסילר, כרגע בעיניי זה נראה ממש ממש יפה, יכול להיות שטיפה רואים קצת את הנוגבוביות, אבל יכול להיות שאחרי שנפדר זה יעלים את זה, כי כרגע הפנים שלי קצת מבריקות עדיין מהלחות של המייקאפ. אני הולכת להפות עם הלורה מרסייה פאודר שלי, ממש לשים טונה של פודרה מתחת לעיניים. רבלון הוציאו אפרונות לגבות מסדרת ה-Color Stay שלהם, אז ככה שזה אומר שזה אמור להיות גם עמיד. יש כמה גוונים ואני עוד לא הצלחתי להבין איזה גוון יעבוד לי. זה Soft Brown, והפחד שלי זה שהוא יהיה לי אדום מדי. בואו נבדוק את זה. יש לזה אפליקטור מעוגל כזה בסוף, שזה דווקא משהו שמדאיג אותי. אז בואו נראה איך אני מסתדרת עם זה. טוב, בינתיים הגוון נראה לי עובד. אני כאילו משתמשת בשפיץ שלו, אבל הרבה יותר נוח לי להשתמש בשפיץ שלו, כי אם אני משתמשת ממש בחלק השטוח, אני מרגישה שאני מאבדת שליטה, אם זה הגיוני, כי הוא ממש רחב. אז אני הופכת אותו, אני משתמשת כאילו פה בשביל לקבל פס דק. הגוון סופט בראון הזה אבל טוב, כי הוא, יש פה טיפה דמומיות אבל לא יותר מדי שזה בעייתי לי. יש גם עוד גוון שהם קוראים לו בלונד, בואו ננסה אותו, זה הבלונד, בואו נראה מה קורה כאן אם אני שמה אותו פה. וואו, איזה קטע, הבלונד באמת בלונד. אני חייבת להגיד לכם את האמת, אבל מדאיג אותי רמת העמידות של הדבר הזה, כי הוא ממש, זה מאוד מאוד קרמי ורח, ובדרך כלל דברים כאלה הם פחות עמידים, אז אנחנו נצטרך כמובן לבחון את זה במהלך היום, אבל כרגע אני קצת מודאגת. מפחדת שזה כאילו ימרח לי. אתם מכירים את זה שממש ממש חם בחוץ, ואז אתם שמים מוצרי גבות, ואז שמים נגיד משקפי שמש, ואז זה נמרח בגלל המשקפי שמש, שזה נוגע פה, לא יודעת, לי זה קורה מלא. אז רבלון גם הוציאו כל מיני צלליות קרם, שבפעם הראשונה שראיתי אותם, אני כזה, אימאלה, מה זה, איזה יופי, איזה גוונים יפים, אני חייבת לנסות אותם. האריזה ממש ממש חמודה בזה שכאילו יש כאן מין דבר כזה שמוציאים, ויש כאן מברשת, שזה ממש ממש חמוד, אני לא יודעת כמה זה פרקטי, אבל זה ממש חמוד ורעיון נחמד. אני הולכת לקחת עם האצבע גוון 705, וואו, זה ממש קרמי. זה מוסי כזה אפילו. מרגיש לי טוב, בואו נראה על האפף. אוי, זה ממש יפה. זה כאילו מושלם נגיד ליום יום לשים דבר כזה, מסקרה בום, כאילו out the door. זה גוון 745, ונראה לי הרבוב של שניהם יהיה מה זה חמוד. המרקם שלהם מרגיש ממש ממש נעים. יש כאן גוון 755, שזה מין כחול אפור כזה, בא לי לשים קצת מזה בזווית החיצונית של העין. אני לוקחת את זה עם פנסל בראש, ועכשיו שאני מחזיקה את זה לאור, אני רואה שהוא, יש פה נצנצים קטנים, וזה נראה מה זה חמוד. טוב, המרקם שזה באמת קרמי בטירוף, ובהחלט אפשר לבנות את זה, כמו שאתם רואים, אחד מעל השני. רמת הפיגמנט לא מטורף. אחרי שטשטשתי אותם, אני חייבת להגיד ש כן, קצת יש יותר מדי שימר בהם, כאילו נשארים עם לא מספיק צבע וקצת יותר מדי שימר, אבל אפשר נגיד לבנות עוד שכבה וכאלה וזה יהיה ממש חמוד אני חושבת. אני הולכת לעזוב אותם רגע כאן, אנחנו נבדוק את העמידות שלהם בזה של כמה הם באמת משמשים בתור פריימר או בסיס, ונעבור לקולקציה החדשה של מק שאני פשוט מטורפת. על הפקג'ינג, על האריזה, תראו איזה יפה היא, כל כך קיצית. יש שתי פלטות של צלליות שהיום אני חושבת שרוב הלוק אני אעשה מהפלטה הזו כי היא מסקרנת אותי מאוד, ויש גם גוונים קרים יותר, ירוקים וכחולים וכאלה, שגם עם זה אני יכולה לעשות משהו אולי יום אחד אם תרצו. כאילו אני מדמיינת לוק כזה מאוד כתום, עם מלא צבע, מאוד קיצי, אז let's do this. אני חייבת להגיד ששתי הפלטות מורכבות ממש ממש
טוב לטעמי מבחינת שילוב גוונים. נגיד סתם דוגמה, אם נסתכל על הפלטה הקטנה הזו, באמת אני יכולה לעשות מספר לוקים איתה. אני חושבת שמה שאני הולכת לעשות זה מין מושן כתום אפרפר, כאילו בגדול להשתמש בכל הצבעים. אני קודם כל רוצה לקבל כמה שתי ריכוז מהצבע הזה, אז אני אקח אותו על האצבע, יאו, ואני הולכת לתפוח את זה על האפה. אומייגאד, איזה נחושת יפה. הצללית פשוט במרקם כל כך מושלם, תראו. יואו, זה אטום, זה מושלם, זה מהמם. ואין לי נצנצים שנופלים לי על הפנים. אין לו פולאוט בכלל ככה. יש כאן שמות? כן, יש כאן שמות. Glamour Light, Soleil So Lovely. הריבה, אומייגאד, זה הריבה. וואו, כזה מתאים. Carnal Charm, Fuchsia Fury, and Cocktail Black. אוקיי, אני לוקחת את הכתום, אנחנו נבנה כאן את המעבר, יו, זה פיגמנטי, בטירוף! בוא נשים קצת מזה גם פה. בינתיים השתמשתי בשתי צלליות בכלל מפה, אבל אני חייבת להגיד שמהקולקציות, בדרך כלל, הפלטות בקולקציות הן לא בריכוז פיגמנט כל כך גבוה, זה מטורף! יו, אני חולה על זה, אני לוקחת טיפה מהוורוד, מהפיושה פיורי, יו, כמה פיגמנט! הייתה החלטה ממש טובה להשתמש בדואו בלנד, זה ממש, כי אני לא רוצה פה יותר מדי, כי תראו, יואו, זה כאילו כל כך אני, כל כך הסיבה למה התחלתי לאהוב איפור, כאילו הפלטה הזו, אומייגאד, אני פשוט מושלמת. כדי לא לאבד את העומק ותלת מימד של העין, אני הולכת לקחת טיפה מהגוון הכי הכי כאה. תקשיבו, הצלליות כאן פיגמנטיות בטירוף, בצללית ה... אחרונה, יש אבל פולאוט, אז תיזהרו עם זה. זה מה שחיפשתי. כשאני באה להעיף עכשיו את הפודרה, אני רואה שהיה כאן טיפה פולאוט, אז מזל ששמתי מלא מלא פודרה, כי ככה ממש ממש בקלות אני מעיפה את זה, ושום דבר לא לכלך לי, שום דבר. תקשיבו חבר'ה, המייקאפ בעיניי מושלם. אתם לא מבינים, תראו איזה כיסוי מושלם זה נותן לי. יו, אחרי שמפדרים אותו. אני הולכת להשתמש במאסקרה של לוריאל, ה-Volume Million Lashes Feline. עשיתי פוסט בבלוג על כמה אני אוהבת את המאסקרה הזו, היא באמת באמת מדהימה, אז בואו נשים אותה, יאללה ביי. אני באה עכשיו לשים לעצמי את הברונזר, את ההולה, ופתאום אני קולטת שהמייקאפ תואם לי עכשיו, כאילו אחרי ששמתי קונסילר ופודרה והכל, המייקאפ ממש ממש תואם לי, אז... מוזר, כי כאילו בהתחלה זה היה נראה לי כאילו ורוד מדי, אבל אחרי שזה יושב זה קצת משתנה, אז אני ממש מרוצה שהגוון מתאים לי. טוב, אני הולכת לעשות לעצמי עכשיו הצללות ולחמם את הפנים כרגיל עם ההולה שלי. אז בקולקציה יש פודרה כזו שהם קוראים לזה Pearl Matte Face Powder, והגוון הוא On My Passion, ותראו איזה יפה, זה כזה יפה. השאלה, אני לא יודעת אם אני אמורה לקחת מהכל, וזה אמור להיות סומק, או זה אמור להיות כאילו ברונזר, והיילייט בנפרד, וסומק בנפרד, אני לא בדיוק יודעת, אז זה קצת מלחיץ אותי הנושא, אז אני הולכת להתחיל עם מברשת שמאוד מאוד אוורירית, זה של הקו הודו, ואני הולכת לקחת ממש מעט, כי אני גם לא יודעת כמה זה פיגמנטי ומה הגוון הזה יוצא, אז ניקח קצת ונתחיל מזה על לחיים, וננסה להבין מה זה הדבר הזה ביחד. אוקיי, I get it, אני הבנתי. אין ספק שזה סומק, זה סומק, כי זה ורוד מדי להיות רק ברונזר, זה פיגמנטי בטירוף, אפילו קצת יותר ממה שחשבתי שזה יהיה, טיפה נטשטש. יש בזה טיפה גלו, עכשיו אני מבינה למה הם קוראים לזה Pearl Matte Face, כי יש בו מין גלו, אבל זה מט, אין בזה שימר, זה לא היילייט, כאילו, אני מקווה שאתם יכולים לראות את זה. יש בנות, נועה קירל היא אחת מהן, היא שאלה אותי, היא אמרה לי, אשלי, איך גורמים לעצמך לראות, כאילו נשרפת בשמש, מבלי באמת להיות בשמש, כאילו יש את המראה שכאילו היית בשמש עד כדי כך שטיפה נשרפת, את אפילו אדומה, מלא אוהבות את הלוק הזה, האמת שהמראה הזה יפה, כי זה, לא יודעת, לכולם זה תמיד יפה, כאילו המראה, כאילו היינו בשמש. אז נראה לי שזה בדיוק עונה על הצורך הזה, כי הוא כאילו ברונזר, אבל יש בו אדמומיות, ויש פה טיפה גלו, אבל עדיין מט, כאילו לא גלו שלא מנצנץ, כדי שאם את שמה את זה על האף עכשיו, או על המצח, את לא נראית עכשיו כאילו מנצנצת,
אם אתם רואים, שמתי טיפה גם על האף, וזה נראה כאילו באמת הייתי קצת בשמש, יכול להיות, אולי. אני כאילו חייבת אבל טיפה יותר גלו פה, אז אני הולכת להשתמש ב-Mary Luminizer של The Balm. ואני הולכת עכשיו להדביק ריסים סוף סוף מהמשלוח הענק של House of Lashes שעשיתי. אני זוכרת שלפני שנה, בערך כמעט שנה, לא, חצי שנה כזה, דיברתי בערוץ הזה וסיפרתי לכם שזה נורא נורא מעצבן אותי, שהזמנתי משהו וזה לא הגיע עדיין ולא יודעת מה. אז בקיצור, אם אתם עוקבים אחרי ב-Behind the Backsheets, אתם ראיתם שהמשלוח שלי של House of Lashes הגיע באיחור של תשעה חודשים. איחור של תשעה חודשים. אז אני מחכה עכשיו שהדבק יתייבש, אבל קוראים לריסים האלה טייגרס, לסוג שלהם. ואני לא יודעת כמה אני אוהבת אותם, יכול להיות שזה קצת מפיל לי את העין. עכשיו נחליט מה נעשה בשפתיים, הקולקציה יש לי שני אודמים, זה לכיוונים אחרים לגמרי. אני בטוחה שרובכם תגידו נוד, שהנוד יהפוך את זה ללביש, אבל אתם יודעים מה אני רוצה. לא, אני אגיד לכם מה, יש לי גם גלוסים, יש שני גלוסים, ורוד הכתום. אתם יודעים מה יש לי רעיון? למה או-או? בואו נשתמש בשניהם, אנחנו נעשה אומברה. מלא זמן לא עשיתי אומברה. אני הולכת טיפה להגדיל את השפתיים שלי, ובגלל שאין לי בדיוק את הגוון כמו האודמים, אני פשוט משתמשת בסור, שזה גוון מאוד טבעי, וככה אני יכולה להגדיל טיפה את השפתיים. האודם הוורוד הזה קוראים לו Love at First Bite, הוא בגימור Amplified, זה אומר שיש בו לחות וקצת ברק. עכשיו אני לוקחת את Calm Heat, שזה מט, ושמה את זה בעצם במרכז השפה, ומטשטשת את זה יחד עם כל השאר שעשיתי. אז לפי דעתי, הייתה כאן הצלחה מטורפת היום. אני חולה על המייקאפ, המייקאפ פשוט נראה מושלם, אנחנו נצטרך לראות איך זה מרזיק מעמד. הקולקציה הזו של מק מהממת, היא קיצית וצבעונית בדיוק כמו שאני אוהבת, ופיגמנטית ו... וואו! אצלה להיות קרם של רבלון, מאוד מאוד נהניתי להשתמש גם בהם, האפרונות לגבות גם של רבלון, זה כל מה שניסיתי היום, רבלון וישי מק, זה כל מה ש... והמוצרי טיפוח של בובי בראון, איך שכחתי, גם, האמת שממש ממש ממש יפים, דווקא משהו שאני יכולה להגיד על הריסים, שמבחינתי הריסים לא היו חלק מה-first impressions, אבל על הדרך זה הפך להיות, זה נראה כאילו יש לי אייליינר, אתם רואים את זה? ולא עשיתי אייליינר, אז זה דבר טוב ודבר רע במקביל, אם מישהי רוצה שיהיה לה מראה של אייליינר, אז זה מהמם. אם מישהי רוצה, כמו שאני תכננתי היום, לשים ריסים ובלי שזה יראה, כאילו שמתי אייליינר, אז זה מוזר, כאילו, כן, הריסים האלה גורמים לי לראות כאילו יש לי אייליינר. ועכשיו לטסט האמיתי, לראות איך זה מחזיק מעמד במהלך היום, יש לי יום מאוד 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 ארוך היום, אז כן, הזדמנות טובה באמת לבחון את כל המוצרים האלה. תקשיבו, רשום בחוץ 34 מעלות, אני לא ראיתי את זה עדיין השנה, זה מטורף. אני מרגישה שכל האיפור נוזל ממני, אבל אני מסתכלת במראה ואני רואה שלא. שהאיפור נראה מהמם, השעה 5 בערב, זה אומר שעברו 7 שעות מ-10 בבוקר מאז שהתאפרתי, 7 שעות, תראו את המייקאפ, הוא מדהים. חוץ מזה שאני צריכה, כאילו אני קצת מבריקה פה, אבל זה נראה לי הגיוני. אז עכשיו 5:30 ואני נכנסת לעוד פגישה, אני אעשה קצת זום-אין, אני פה בחניון, אז אני יכולה רגע להראות לכם, כנסו, תראו, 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 תראו איזה... יופי, האיפור באמת מחזיק מעמד מהמם. הדבר היחיד זה שכן אני טיפה מבריקה פה, אבל שום דבר לא מתפרק. האודם לא זז. מה? וגם הצלליות, האמת. יש אנשים כאילו מחוץ לאוטו שלי עכשיו, שהם ממש ממש מחוץ לאוטו שלי, מסתכלים עליי כאילו לא מבינים מה אני עושה. הבאתי איתי עוד מוצר לטאצ'אפ חדש, שגם את זה אני אנסה בפעם הראשונה, זה הסילקטיש אדישן טאצ'אפ של בורז'ואה. יש איזה ריח טוב, איזה מוזר. זהו בגדול, אני מרגישה שכאילו הייתי מבריקה רק פה. שער הפנים הכל סבבה. אז יאללה, 5:30 ואנחנו נמשיך עם הערב המטורף שלנו. איך, איזה דביק, איך. השעה 8:45 ואני עושה עכשיו צ'ק אין אחרי כמעט 12 שעות. ואני חייבת להגיד שבלחות המטורפת הזו, אני עכשיו עם מזגן, אני מקווה שאתם לא שומעים את זה, אני פשוט בהלם כמה שהאיפור לא זז. אני הרגע עשיתי טאצ'אפ לאודם ושמתי גלוס מעל, אבל עד עכשיו הוורוד
הזועק היה בשפתיים. צלליות לא זז, לא זז. הגבות לא זז. אימאלה, לא זז. המייקאפ לא זז. הכל באמת באמת מדהים. אני כל כך מרוצה מכל המוצרים שניסיתי היום. כאילו... ממש, אני מקווה שאתם רואים את זה, אבל... מהמם. גם הבלוט הזה של בורז'ואה שהשתמשתי בו, ממש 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 טוב. וזהו, ואם הייתי יכולה לעלות הביתה ולעשות טאצ'אפ, אולי הדבר היחיד שהייתי עושה זה קצת את הברונזר, קצת מתקנת, ואולי קצת סומק וכאלה, אבל אתם יודעים מה? אני לא יכולה, אין לי את הזמן הזה. אז נתנאל בדיוק בא לקחת אותי, לא הייתי בבית היום עדיין, לא אכלתי ארוחת ערב עדיין, אני גובעת, אבל זהו, אני אסיים אתכם פה בזה שבאמת... two thumbs up לכל המוצרים שניסיתי היום בסרטון, ואני ממש ממש, הנה תראו, זה נראה כאילו יש לי פה זה, אבל זה צל. או, הנה, נתנאל. אתה פה? יאללה, אני באוטו, אני יוצאת. מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון הזה, ואם אתם רוצים לראות מה עשיתי כל היום הזה, זה ב-Behind the Backsheets, ששם אני מעלה ולוג כל יום במהלך כל הקיץ, Backsheets Summer. אז יאללה, ciao for now. ביי!